אז בוקר טוב, תודה רבה לכם שבאתם, אני מורן קליגר, ותודה רבה ל-CreativeMornings שהזמינו אותי. זאת תמונה של הסטודיו שלי, וכמו שאפשר לראות קצת מהתמונה, אז רוב העבודות שלי בעצם מתבססות על רישום פיגורטיבי, נרטיבי. אני עובדת בכל מיני טכניקות, אם זה רישום דיו על נייר, שזה אולי הטכניקה העיקרית, אבל יש גם חריטה על נייר צבוע, צריבה בעץ, הדפס משי, הדפס דיגיטלי, צבעי פנדה, צבעי פרון וכו' וכו' וכו'. לאחרונה הרישומים שלי הפכו גם למין סוג של installations בתוך החלל, ויש גם שימוש בחומרים נוספים, אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך. בחרתי לסדר את העבודות בצורה שהיא קצת כרונולוגית, כדי שיהיה אפשר באמת לעקוב אחרי ההתפתחות והשינויים של הדברים. אז נתחיל בעבודה הזאת שהיא משנת 2007, היא נקראת התכתבות. בעצם הדרך שלי לעולם האמנות לא הייתה ישירה. את התואר הראשון שלי עשיתי בשנקר, בעיצוב תקשורת חזותית. במהלך הלימודים בעצם העבודות שלי כל הזמן נעו על הגבול הזה שבין עיצוב לאמנות. בעצם אני הייתי הלקוח של עצמי ויכולתי תמיד לקחת את הדברים למקום שעניין אותי. מאוד אהבתי את הלימודים ומאוד גם אפשרו לי את החופש הזה. זה בעצם היה פרויקט גמר שלי בסיום הלימודים בשנקר. אז בזמן שרוב הסטודנטים בעצם הגישו פרויקטים שקשורים באמת לעיצוב גרפי, שזה כמו אריזות, מיתוג, לוגויים, כרטיסי ביקור, אני הצגתי עבודה שהיא בעצם הייתה קיר שלם באורך של 7 מטר על 2 מטר. זה בעצם היה הדפס על נייר שהודבק על 7 לוחות PVC. והעבודה הזאת, זה פרטים מתוך העבודה, היא בעצם מציגה מעין סיפור מסע דמיוני, אפקטיבי, שבו אני פוגשת את סבתא שלי, אמא של אמא שלי, שנפטרה כשאמא שלי הייתה בת 17, ככה שבעצם אף פעם לא הכרתי אותה ולא חקרתי אודותיה. העבודה למעשה יותר מדברת על היחסים ביני לבין אמא שלי דרך הדמות הזאת של סבתא שלי. אמא שלי היא בעצם מעין סוג של דמות נוכחת נהדרת בתוך העבודה הזאת, והיא מבוססת על פרטים שהם בחלקם אוטוביוגרפיים וחלקם מומצאים, דמיוניים, מה שיוצר את העולם הזה שהוא בין הריאליסטי לסוריאליסטי. בעצם מה שניסיתי לעשות זה לייצר איזשהו סיפור שיופיע בתור מרחב אחד, במקום ספר שמחולק לדפים שונים. נחזור שוב לתמונה הראשונה. בעצם נייצר מרחב שהוא אחד שיאפשר לצופה לראות את העבודה גם מרחוק וגם מקרוב עם כל הפרטים שלה. בעצם שתהיה לו גם את האפשרות להלך לאורך העבודה ולהיות חלק מתוך המסע הזה. ולייצר איזשהו מרחב גיאוגרפי שאולי מטאפורי גם לאיזשהו מרחב שהוא אוטוביוגרפי. אז אחרי שסיימתי את הלימודים בשנקר, בעצם התחלתי לעבוד בסטודיו למיתוג, אחד הגדולים בארץ. עבדתי שם 3 שנים, אבל במקביל תמיד המשכתי לעבוד גם על הדברים שלי בזמן המאוד מוגבל ופנוי שהיה לי. את הסדרה הזאת, גריי וולף, זאב אפור מצוי מ-2011, בעצם יצרתי אחרי הלידה של הבת שלי. החוויה של הלידה גרמה לי להסתכל על העולם בפרספקטיבה קצת אחרת. התחלתי להתעניין בכל מיני סיפורים ומיתוסים קדומים. אחד מהם היה הסיפור של לופה קפיטולינה, זאבה של רומא, שבטח רובכם מכירים, שהעניקה את התאומים רמוס ורומולוס. בעצם ניסיתי למצוא השראה בתוך אותם סיפורים שבעצם נשלטו על ידי האלות הגדולות, כשבעלי החיים עדיין היו הסביבה המיידית שלנו. כל 3 הדימויים בעצם עוסקים בעיסוק, עוסקים בגוף, בטרנספורמציה, בהכלאה. הן מדברות על איזשהו אובדן של זהות ואיזשהו ניסיון לחזור למקום ראשוני, קדום. ומדברות על המתח הזה בין המקום הזה הראשוני הקדום לבין מקום שהוא יותר יצרי, חייתי, מתח שאני חושבת שקיים בעצם בכל אחד מאיתנו, וזה משהו שממשיך ומלווה אותי בעבודות עד היום ובא לידי ביטוי באופנים שונים.
אז בעצם עבדתי 3 שנים באותו סטודיו למיתוג. בעצם הגעתי לעולם האמיתי והבנתי שהדברים פחות כמו שדמיינתי, יש בעצם לקוחות אמיתיים עם שיקולים כלכליים וכל מיני אסטרטגיות מיתוגיות. והבנתי שזה ממש לא מה שאני רוצה לעשות בחיים. לא באמת ידעתי מה אני כן רוצה לעשות, והייתי ככה די עבודה, ואיזושהי החלטה של הרגע האחרון פשוט נרשמתי לתוכנית ללימודי המשך של התואר השני במדרשה, ונראה קצת עבודות מתוך הלימודים. אז עדיין אני ממשיכה עם העיסוק בגוף, עם החלאה, לוקחת איזשהם מוטיבים שנתפסים בחברה שלנו כמלוכלכים או לא ראויים, במיוחד בהקשר של גוף נשי. בעצם מתוך איזושהי מטרה לייצר איזושהי אי נוחות אצל הצופה. איזושהי זירה שמגבילה לזירה של זירה של לידה שמגבילה לזירה של מוות. ניסיון לתפוס איזשהו רגע ספציפי בזמן שהוא בין יצירה לפרידה, בין כאב לעונג, בין יופי לבזות. בעצם מתקשר לטקסטים של מארי דאגלס, שהיא חוקרת בריטית אנתרופולוגית שמדברת על לכלוך וזוהמה, כאילו זה משהו שהוא נתפס כחורג מהנורמות בחברה שלנו. בעצם היא טוענת שכל מה שלא ברור נתפס אצלנו כתמה. זאת עבודה נורא קשה לראות. עבודה משנת 2014, קוראים לה גולדילוקס, זה אהבה, וזה בעצם היה פרויקט הגמר שלי בסיום הלימודים במדרשה. זה טריפטיך, זה צריבה בעץ, בעצם 3 לוחות עץ, והעבודה היא למעשה מין סוג של אינטרפטציה אישית לסיפור זהבה ושלושת הדובים. היא מחולקת ל3 בגלל שזה בעצם מקביל למוטיב הספרותי שקיים בסיפור המקורי, החלוקה ל3, 3 דובים, 3 קעריות, 3 כיסאות, מה שבעצם גורם לנו לצרוך אינפורמציה בצורה אפקטיבית יותר ולבנות איזשהו מתח הדרגתי. מעבר לזה יש למספר 3 כל מיני הקשרים של קדושה, שילוש הקדוש, זה גם קצת מרמז על הסדר הפטריארכלי בתוך המשפחה המצומצמת. התייחסתי לעבודה הזאת כמו מעין סוג של סטורי בורד שמתחיל בבתים ולאט לאט עובר אל תוך היער. התייחסתי לדמות של זהבה שבסיפור המקורי מוצגת כמו איזושהי ילדה טיפשה וקלה דעת שכל הזמן בוחרת בייצוגים של הדובון הקטן, אם זה הקערה הכי קטנה, הכיסא הכי קטן, המיטה הכי קטנה, מה שבעצם מצביע על הסירוב שלה להתבגר, משהו שקצת יכולה להזדהות איתו. היא כביכול טועה ביער, אבל בעצם היא מנסה לחפש אולי איזושהי אלטרנטיבה לחיים שלה. אבל ביער, למרבה האירוניה, היא בעצם פוגשת את בית הדובים, שעוד פעם מציג לנו את אותו סדר פטריארכלי שמובנה וברור, שכולנו רגילים אליו, של אבא דוב, אמא דובה והדובון הקטן. התייחסתי למוטיב היער אל מול מוטיב הבית, שגם חוזר הרבה בעבודות שלי בכל מיני אופנים שונים. המאבק הזה בין המנגנון הסובלימטיבי לבין איזושהי זירה של דחפים שקצת בלתי ניתנים לשליטה. זאת עבודה מ-2016 שנקראת Before Dawn, לפנות בוקר. בעצם זאת הייתה עבודה שהצגתי בביאנל האחרונה לרישום, שהייתה בבית האומנים בירושלים. העבודה נורא קשה לראות אותה כי היא מאוד גדולה, זה 2.70 מטר על 2.5, והיא מורכבת מדפי שימור יפנים, שכבות של דפי שימור יפני, נייר מאוד מאוד דק שכל גיליון שוקל 9 גרם ויש לו מין שקיפות מסוימת, זה מרגיש קצת כמו בד. בעצם הניירות נערמים אחד על גבי השני, באופן שהוא לא סימטרי ובעל איזושהי צורה מוגדרת. בעבודה הזאת בעצם ניסיתי לאפשר לעצמי קצת יותר חופש, אם זה בבחירה של הנושא, לייצר איזשהו נרטיב שהוא פחות ליניארי, וגם בטכניקה עצמה שבעצם משלבת בין כתמים שהם יותר אבסטרקטיים, לאיזשהו קו שהוא יותר אופייני לי, שהוא יותר מדוקדק, מדויק, מוקפד.
בעצם גם ניסיתי לנצל את התכונות האלה של הנייר השקוף, ועל ידי כך בעצם לחשוף גם את תהליך העבודה של העבודה עצמה, שבעצם נבנתה כמו סוג של פאזל, בצורה שהיא קצת יותר אסוציאטיבית, זאת אומרת, לא ידעתי איך זה ייראה בסוף, הכל נבנה תוך כדי, משהו שפחות מאפיין את העבודה שלי, שהיא בדרך כלל יותר מוקפדת ומתוכננת. גם השם של העבודה, לפנות בוקר, בעצם מצביע על איזשהו רגע מאוד ספציפי בזמן, אבל מצד שני, רגע שהוא מאוד חמקמק, בעל גבולות לא ברורים או שקופים. כאן מתחילה סדרת הפרימטים שלי, שהתחלתי לעבוד עליה בשנת 2015, עד בעצם היום. זה התחיל מאיזשהו רישום פורטרט צעיר, הייתי ברזידנסי במיאמי, רזידנסי זה תוכנית שהות אומן, וככה היה לי את כל הזמן והמרחב ליצור ולעבוד. וזה התחיל מהפורטרט הצעיר הזה, והתפתח למין סדרה גדולה של רישומים, וחזרתי לארץ ואמרתי, אוקיי, עכשיו אני אתחיל לעבוד על הדבר הבא. אבל משהו בנושא הזה המשיך להעסיק אותי, וכל הזמן הרגשתי שאני צריכה להמשיך לדייק אותו. ופעם הקופים האלה היו קצת יותר אנושיים, ופעם קצת יותר קופיים, ופעם הם היו עם רקע ובלי רקע. בעצם ניסיתי למצוא את הנקודה המאוד מדויקת הזה שבין קוף לאדם, ניסיון להיכנס לתוך אזור הדמדומים הזה של היסוד האנושי. הגבול הנזיל הזה שבין אדם לחיה. וביוני, קצת יותר לפני משנה, הצגתי את ארוחת היחיד שלי, פריימאץ, בעיר שנקראת אורברו בשוודיה, בביאנלה שנקראת אופן ארט. זה בעצם ביאנלה זה הביאנלה הכי גדולה בסקנדינביה לאמנות במרחב הציבורי. אז אתם יכולים לדמיין לעצמכם שרוב העבודות שהוצגו באמת היו במרחב הציבורי, חוץ מהעבודה שלי, שהוצגה בתוך איזשהו חלל שהוסב לחלל תצוגה. ובעצם בתערוכה הצגתי שני רישומים גדולים מתוך אותה סדרה, רישומים קטנים יותר של חלקי גוף ואינסטליישן של גזעים ואזוב. בעצם בחרתי להכניס את הטבע המקומי אל תוך חלל התצוגה, ועל ידי כך בעצם להרחיב את העיסוק הזה שבמעבר בין תרבות לטבע, בין טבע לתרבות. חלק מהרישומים הוצבו על הרצפה וחלק על הקיר. אוקיי, וכאן אנחנו מגיעים, זאת תמונה מתוך תערוכת היחיד האחרונה שלי, שהוצגה בגלריה בסיס בהרצליה. ירדה בדיוק לפני חודשיים. מקווה שכולכם באתם. בעבודה בעצם הוצגו ארבעה רישומים גדולי ממדים, בגודל של 2-3 מטר. הם הוצבו בתוך תיבות תצוגה. לא היו תליות על הקיר, אלא הוצבו במרכז החלל. משהו שבעצם אפשר לצופה להתהלך ולהסתובב ביניהן, וגם עידד קצת תיבות תצוגה במוזיאוני טבע או כלובים בגני חיות. בעצם רציתי לייצר איזשהו מפגש יותר ישיר עם העבודות. מכאן גם הבחירה הייתה לעשות אותם הפעם, רואים ממש גרוע. לעשות אותם בצבעי פרון, בדרך כלל אני עובד בשחור לבן, והפעם בחרתי להכניס צבע כדי לגרום להם לראות אפילו עוד יותר מוחשיים. אני אראה לכם סרט מתוך התערוכה, כיוון שנורא קשה להעביר אותה בתמונות, ואז נחזור ונדבר עליה.
אז התערוכה בעצם יצרה תחושה של עולם שמצד אחד הוא זר ומוזר, אבל מצד שני מעורר גם איזושהי הזדהות ואמפתיה. זאת אומרת, בהתחלה הצופה נתקל בדימויים האלה, והוא לא באמת מזהה מאיפה הם מגיעים או לאן הם שייכים. הם מופיעים תמיד בלי רקע, כך שקשה מאוד לשייך אותם לאיזשהו זמן או מקום מסוים. אבל מצד שני, ככל שהוא מתבונן בהם, הוא בעצם יכול לזהות בו את עצמו. אם זה בכפות הידיים שלהם, בתנוחות שבהם הם מופיעים, בסוג המבט. פרימטי, מי שלא יודע, זה בעצם סדרה בממלכת היונקים, שמכילה מעל 200 סוגים שונים של קופים, קופי אדם, וגם האדם עצמו. זה מגיע מהמילה פריימטס, בלטינית ראשון במעלה, פריים. בעצם בגלל שזה מכיל גם את האדם עצמו, מה שמבליט עוד יותר את העליונות של האדם על הטבע. בעצם הממדים של הרישומים יצרו איזושהי תחושה כאוטית בחלל, איזשהו מין היפוך של סדרים או היררכיה, לצד איזושהי תחושה של יראה וכבוד, שמזכרת קצת חוויה דתית, כמו שאנחנו נכנסים לכנסייה, של משהו שהוא גדול מאיתנו. כל העבודות הופיעו, כל הקופי אדם האלה הופיעו בתוך סצנות שלקוחות מסצנות מתוך הברית החדשה והברית הישנה. לא רציתי שזה ישיר מדי, אלא רק יעדעד משהו בתוך הראש של הצופה, בתוך הזיכרון התרבותי, הארכיטיפי שלו. יצירות שהן מאוד מאוד מוכרות, שאנחנו נתקלים בהן כל הזמן, בתולדות האמנות, בכנסיות. אז יש כאן את המשפחה הקדושה, עקדת יצחק, זה רק פרטים מתוך העבודות. אדם וחווה, הגירוש מגן עדן. וישו אחרי הצליבה. בנוסף לעבודות האלו היה רישום בפורמט עגול של נוף, איזשהו נוף קדום בראשיתי. בעצם לקחתי צילומים של כל מיני נופים, בניתי איזשהו קולאז' ואז רשמתי את זה, לא של איזשהו מקום ספציפי. משהו שמצד אחד מרמז על סיפור הבריאה, אבל בקריאה של התערוכה כולה בעצם סותר קצת את כל התורה הדרוויניסטית. בנוסף היה רישום ידיים, שבעצם מבוסס על רישום ידי התפילה של דירר, ציור מאוד מפורסם מתודות האומנות. ולמעשה בעצם בחרתי לקחת את תולדות האומנות כאיזשהו ייצוג של תרבות שעומד בניגוד לגשמיות או לפיריות של הטבע. מבחינתי זה היה עוד איזשהו מהלך היברידי של לנסות לשבש את ההיררכיה המקובלת, את הסדר הקיים, לקחת את המרכזי ולהפוך אותו לשולי, את הקדוש והטהור למשהו שהוא נתפס בינינו כמופקר ותמה, וגם להרחיב שוב פעם את הדיבור הזה שבמעבר בין טבע לתרבות. וזהו, נראה לי זה הקצר.